מה בדיוק היה? פעם התחילה לקלל אותי, לשרוד אותי, וזוכזרתי לה. לקחה בקבוק, דפקה לי אותו בראש. מבחינתי, אלימות, אתה ישר הולך הביתה. אנחנו נפתור את זה כשאתם, כל אחד תשבו בבית ותחשבו על הדברים שעשיתם. אני הולכת להתקן את המחנכת שלך. בסדר? אתה הולך בבקשה, אבל עכשיו הביתה. כן, בסדר גמור. אני עם המחשבות. אני חושבת שהריכוז, התפקיד החדש הזה של ריכוז שכבה, הוא לא כל כך מתאים לחיוך שלי. על הבמה אני הכי שטותית, הכי מתפרקת, הכי מתמסרת להשתתות. זה אחד הדברים שהכי כיפים בשבוע מבחינתי. הרגע הזה שאני באמת זונחת את כל התפקידים שלי, את כל התפקידים, ונהיית הכי... הכי שטות. אני אוהבת במה, נוח לי על הבמה. ברגע שאני מקבלת פידבקים מהקהל שמגיע לאביטה, אני מבינה שזה לא שיגעון. אני מבינה שזה אומנות. זה שילוב של תחביב שיצא מפרופורציות לאומנות. יש לי חברים סטרייטים, אבל הם בודדים. תשמע, אני רוצה להגיד לך שאני חושבת שמה שבנה אותי כאישה זה עולם הגייז. אתה יודע, הייתי, קודם כל כילדה הייתי עם חזה גדול, וכאילו אנשים פתאום היו מסתכלים או היו מהירים לי, זה היה נורא פוגע. ופתאום כאילו הפך, כאילו זה, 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 זה דיבה, כאילו. אוהבים כאילו את מי שאני ואת מה שאני ואת האישה שבי ו... לא ידעתי לקבל את עצמי הרבה שנים. אני כל הזמן הייתי בטוחה ששמן זה לא טוב. פתאום אני באה ואומרים לי, יא, איזה סקסית. ואני אומרת לעצמי, אני סקסית? והגדול מביניהם זה ערן. ערן לימד אותי להיות אישה.